אני איזי, מנכ"ל ובעלים של מועדון למענך. אני לפני כחצי שנה חיפשתי לעשות איזושהי מתיחת פנים לחברה שלי, מבחינת מיתוג. הלכתי לכל מיני חברות ועד שהגעתי לג'נסיס. שם בפגישה עם מוטי, בחור מאוד מאוד חם ונחמד שהבין את הצרכים שלי. כבר בפגישה הראשונה היה קליק כזה, ידעתי שאני אלך עם ג'נסיס. המיתוג שהם עשו לי, גם ללוגו וגם לכל, אם זה נכסים דיגיטליים, אם זה קטלוג מוצרים, אם זה הצעות מחיר, הכל שמיים וארץ. ואני יכול להגיד היום בפה מלא שמבחינת סגירת עסקאות, כשאני מגיע ללקוחות היום עם המיתוג הזה, אז האחוז סגירה עלה משמעותי. גם ההרגשה שלי, לעסק שלי, היא הרגשה, הווייב הוא הרבה יותר חיובי. אני מרגיש הרבה יותר רציני גם מול הלקוחות, וזה עושה את העבודה. בנושא של הסושיאל בפייסבוק אני עובד מול זוהר, שהוא תמיד קשוב וזמין, גם מאוד מקצועי. זאת אומרת, לפני כל חודש הם שולחים לי את כל הפוסטים לאישור. אני עובר על כל הפוסטים, מאוד יצירתיים בפוסטים. ההרגשה שלי שאני תמיד מחדש ללקוחות שלי ולעוקבים שלי. לקוחות מתקשרים אליי בעקבות הפוסטים, וזה מייצר עבודה.